אז יש פינצ'ר, זה גלגול של עכבר, מאחד עם עוד משהו. עכשיו, איזה רצועה שמים לפינצ'ר? שים לו רצועת חנק? הוא מת במקום. איך אתה שם לו את הרצועה הזאת מהכובד, הוא נופל מת. אז מה עושים? מביאים לו חוט כזה, כמו שרוכים של נעליים, ושמים לו בצוואר, ומי ששם לב את כל הצפונבונים האלה, מחזיקים בדרך כלל פודלים ופינצ'רים או פג. פג זה מסכן גם כן תרכובת של כלב שמי שיושן לידו בלילה לא יושן, הוא נוחר כל הלילה. פעם הייתי אצל מישהו, אני אומר לו מי נוחר? אומר לי הכלב, אמרתי לך תיושן ליד זה, אומר לי מה אני אעשה? אתם יודעים איזה הרכבה מטומטמת זאת? זה מסכן, מי שהרכיב את הכלב הזה הוא רשע. הכלב הזה מסכן, דפקו לו את כל, עשו לו שם תרכובת שלא יודע, הרכיבו כלב עם, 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 עם פטיש, עם מסמר, לא יודע מה הכניסו בפנים. יצא יצור כזה. מה זה הדבר הזה? וזה עולה הרב, אתה לא יודע כמה עולה גור. מי זה גור? אני מביא חסיד גור הביתה יותר טוב. כזה דבר אני אקח, תגיד אתה מסתול. משוגעים לגמרי. אז יש כלבים כאלה קטנים, זה הפינצ'ר, אז יש להם חוט. עכשיו מי שיש לו חוט כזה משירת הצפונבונים האלה, אז מה, הוא ירוץ אחרי הכלב? או שהוא יגביל את הכלב? אתה השתגעת? תנו לחיות לחיות. אז מה הוא עושה? יש כזה ידית מפלסטיק, ויש לו לחצן, והוא משחרר את הכלב, הכלב רץ. ראיתם אותו, הוא רץ קדימה? אין לי בעל בית, אין לי בעל בית, מבסוט. פתאום הבעל בית קולט שהוא מתחיל להגזים, הוא רץ הפינצ'ר. פינצ'ר זה כלב שמתחיל לנבוח, הוא לא מפסיק. זה נקרא לי גלגול של ערפאת. הוא מתחיל לנבוח, הוא לא עוצר. אז הוא רץ מבסוט, אין לי בעל בית, רץ קדימה. פתאום הבעל בית קולט שהוא רץ יותר מדי קדימה, שהוא הולך עוד מעט להיכנס לכביש, פתאום הוא נותן לו בלחצן. פתאום הכלב עושה... אתה פה. אמרתי, הקדוש ברוך הוא מעריך הפה, קושך אותך כמו פינצ'ר, אתה רץ, אין לי בעל הבית. פתאום נותן לך לחיצה. שמע ישראל, איפה הרב? מה פינצ'ר, הגעת? בוקר טוב, אתה רואה אתה, הכל בסדר? זה שהקדוש ברוך הוא מעריך אף, זה לא אומר שהחוט לא ביד שלו. הלו, החבל אצלו ביד. אתה רוצה למשוך לך בחוט ואתה תחנק. למה אתה חושב שאתה בא לבית אדון לעצמך? נכון, הוא משחרר חבל, אבל יום אחד הוא יפגע בך.